עושים פעילות מדהימה יחד עם המשטרה ויחד כמובן עם עיריית רחובות בשיתוף פעולה מאוד מאוד טוב. אנחנו מתעסקים עם נושא של שב"חים, אנחנו עושים סיורים בכל האזורי הבילויים פה בפארק המדע, ולמעשה אנחנו עובדים בשיתוף פעולה מאוד פורה עם משטרת ישראל. ניידות משולבות שלנו ושל המשטרה ביחד. שוטר מצטרף לסיירים שלנו, סיירים שלנו מצטרפים לפעילות של משטרת ישראל, ואני חושב שהשורה התחתונה היא שבסוף היום מי שמרוויח מהפעילות שלנו זה האזרחים של תושבי רחובות. אם בעבר למשטרת ישראל לא היה לה את הכוח ואת היכולות לבוא ולהתמודד עם אותם אירועים, היום יש מענה מאוד מהיר לתושבי רחובות לאותם סוגי עבירות לייק כמו שאני קורא להם, ואני בהחלט ממליץ לכל העיריות פה באזור לאמץ את השיטור העירוני, כי זה עושה רק טוב לאזרחים שלנו.